באונייה, ממש ראשונים, שמנו את הדברים בחדר, והלכנו לאכול במסעדה. באחת המסעדות, התיישבנו, זה כיף, והגישו לנו פתאום, כנראה שבמפרץ הסכר, המסעדה הייתה מלאה ומפוצצת, לא היה מקום לשבת. לא, אבל בטח יש אוכל אלה שמגיעים. יש אוכל כמה שאת רוצה. נורית, את לא תראה מה. עד שיצא לך מהאוזניים. כבר יורדים, כבר יורדים. בין האונייה שלנו פה.